ממשיכים זה. בהתרגשות, ונחזור טיפה לקצב המקורי של ההופעה הזאת, לרגש המקורי, עם שיר שאני בטוח שכולכם פה מכירים, פנטרה של נועה קירל, סתם. Crying all the time. Well, you never got her every day, you ain't no friend of mine.
איזה כישרון, אה? הילד יודע לשיר, אין מה לעשות. בוא לפה, בוא לצד הזה. כן, קח מיקרופון אחד.